ברוכים הבאים לפגישה שלנו בנושא התערבות הורים בקידום כישורים חברתיים ותקשורתיים אצל ילדים על רצף האוטיזם. המטרה היום היא לשוחח על התפקיד החשוב של ההורים בתהליך הזה, לבחון גישות וכלים מעשיים, ולדון יחד בדרכים שבהן ניתן לתמוך בילדים בצורה הטובה ביותר. במהלך הפגישה נתמקד בשיתוף חוויות, בשאלות ובחשיבה משותפת לקידום משמעותי של כישורים אלה. נזכה לשמוע את הפגישה של אמא של ג'אד. נשמע ממנה על המסע שלה כאמא, על הכוחות, האתגרים והרגעים שבהם היא מצליחה לעזור לג'אד לפרוץ גבולות, לתקשר ולבנות קשרים חברתיים משמעותיים. הפגישה היא הזדמנות ייחודית ללמוד מתוך החוויות האישיות שלה, ולגלות כיצד הורים יכולים להיות חלק פעיל ומשמעותי בקידום ילדיהם בעולם החברתי והתקשורתי. היא אי הוודאות, כלומר אני לא יודעת מתי הוא מתקשה, מתי רוצה משהו. בנוסף גם יש קושי להבין את הצרכים שלו, במיוחד כשהוא מתקשה לדבר, אין לו מלל ברור. הייתי מעורבת בתוכניות שונות, היינו אצל קלינאות תקשורת, מרבה בעיסוק, מרבה בדיבור. גם יש עוד כמה טיפולים וכמה מטפלים שהיו בתוכנית שלנו. החוויה הייתה חיובית, הרגשנו שהמטפלים ראו שהילד שלי מתקדם טוב, וגם הוא נהנה מהטיפולים שלו. לדעתי ששתי התוכניות קשורות אחת לשנייה, כי הדרכה מעשית ופשוטה תעזור לי ליישם מה שהוא עושה בטיפולים שלו, בתוכנית הטיפולית שלו, ומפגשים פעם לפעם, מדי פעם לפעם לתוכנית חינוכית עם צוות הרפואית שלו או המטפלים שלו, גם זה לא יעזרו לי להבין לעומק עם מה להתקדם לבן שלי. אולי מפגשים משותפים תקופתיים עם כל הצוות יכולים לסייע לי לתאם ציפיות יותר לבן שלי. וגם תקשורת עקבית כמו אפליקציה, יומן, שאני מתעדכנת בכל טיפול וטיפול שהוא מקבל. תהליך הטיפול זה לוקח זמן ארוך, בגלל זה אני מנסה כל הזמן להישאר סבלנות ולהזכיר את עצמי שהבן שלי יגיע ויצליח. בהחלט, אני כל הזמן משחקת עם הבן שלי עם משחקים שהם עוזרים לו להתרכז וללמוד ולהתקדם. לדוגמה, אני כל הזמן משחקת איתו משחקי תקשורת כמו חיקוי תנועות, פעולות עם כרטיסי תמונות, שירים, משחקי קצב וכל מיני. יש המון דברים מיוחדים ביני לבין הבן שלי. כמו למשל, הוא לא יכול לישון אם אני לא בבית. הייתי רוצה שהמערכת שלו והטיפולים שלו יתמקדו יותר בטיפולים לדיבור, וגם להתמודד עם סיטואציות יומיומית. הצוות הטיפולית והחינוכית של הבן שלי מדהימה, אלופה, ואנחנו תמיד בקשר, תמיד מדברים מה הולכים, מה התוכנית, איך להתקדם. לדעתי אין משהו מיוחד שהיא רוצה להישבר.
קודם כל אני משתדלת להבין מה הגורם לקושי, אולי עייפות, אולי רעש, חוסר הבנה, ואחר כך לשתף את הצוות הטיפולית שלו, כדי שנוכל למצוא פתרון ביחד, ולתאם לו סביבה, או לעשות שינויים קטנים בתוכנית, שהם הולכים להצליח עם הבן שלי. כן, הייתי שמחה ללמוד כלים לוויסות רגשי עבורו, כמו דרכים להרגיע אותו כשהוא נכעס ונסער. כן, רציתי לראות אותו מסוגל להביע את רצונו בבהירות רבה יותר, שאני אבין אותו, מה הוא רוצה, מה לא רוצה, המילים יהיו יותר ברירות. אוטיזם בעיניי היא חוויה ייחודית, גאה באתגרים ובאהבה עמוקה, וגם דרך ייחודית לראות את העולם, מבט אחר, לתפיסת העולם ממבט שונה משאר העולם והזולת. חווייתי כהורה לילד אוטיסטי מעניקה לי תובנות ייחודית ויכולת לשנות את הדרך שבה החברה רואה אנשים עם צרכים מיוחדים ולהוביל לשינוי חיובי בתפיסה ובפעולה. וגם מקבלים את השונות, מכבדים אותם, מבינים אותם. השונות או האוטיסטים אינם חולשה, היא עוצמה רבה שאנחנו לא מחזיקים.